ערב טוב, בעזרת השם נעשה ונצליח, והשם עלינו ברחמה וירוויח. ויאמר השם אל משה, ראיתי את העם הזה, והנה העם כשעורף הוא. אמר שלמה המלך עליו השלום, איש תוכחות מקשה עורף, פתע יישבר ואין מרפא. המצודות כותב, איש תוכחות זה איש שצריך לתוכחה ומקשה את עורפו ולא יובה לשמוע. יישבר פתאום ואין מי ירפא לו. זאת אומרת, איש שצריך לקבל תוכחת. מי זה איש שצריך לקבל תוכחת? יש מישהו שלא צריך. אם הוא מקשה עורף, פתע יישבר ואין מרפא. דברי שלמה המלך. כל הבניין של כל אחד מאיתנו זה בנוי על תוכחת. כי אין אדם רואה חובה לעצמו. וכל שכן בתלמוד תורה כתוב חרב על שונאיהן של תלמידי חכמים שעוסקים בד בבד. זאת אומרת, אדם שלומד לבד ולא לומד בחברותה ולא לומד ברבים, כתוב שחרב תבוא חלילה על השונאים של תלמידי החכמים. אבל הכוונה היא שחלילה מי שלומד ככה יהיה לו עונש גדול מאוד. אמר רבי יוחנן בר לקישה, הווה מקשה לי 24 קושייתה ומתרצנה ל-24 פירוקה. אומר, אני הייתי לומד עם רש לקיש. ברש לקיש היה מקשה לי 24 קושיות על כל דבר ודבר, ואני הייתי מתרץ לו 24 תירוצים. ומתוך כך מתרחבת ומרווחת ההלכה. הרי שאין ההלכה מתבררת רק על ידי התנגדות כמו אויבים זה לזה. אז זאת אומרת, אדם שלומד תורה יודע שכל התורה זה על דרך של התנגדות. קושיה ותירוץ, קושיה ותירוץ, קושיות ותירוצים. אז זאת אומרת, חייב לשמוע את הצד הנוגד. אם הוא לא שומע את הצד הנוגד, לא יכול לעמוד על דבר אמת. אז חייב להיות על צד של תוכחת. ואם זה בתלמוד תורה, על אחת כמה וכמה במוסר ובמידות, שהרי הטבע ובעוכרי המוסר והמידות, כי הטבע אוהב שקט, להתהלך בתהלוכותיו, מה שנוח לי, מה שמתאים לי, איך אומרים היום הילדים הקטנים? לא בא לי, לא מתאים לי, לא נוח לי. מי מדבר? הטבע, המידות הרעות, הגוף הנגוף. אז ודאי ששם צריך תוכחת להוכיח את הגוף בשביל להעמיד את הבניין הרוחני, בלעדי זה איך יעמוד האדם. והרי הטבע מסמא את עיניו של האדם והוא משחד את האדם, והשוחד יעבר עיני חכמים, כי לא רבים יחכמו. ועל הטבע אנחנו חייבים להקשות 24 קושיות על כל פסיעה ופסיעה. וצריך שישיב לנו 24 תירוצים, שנשתכנע למה ללכת על פי הטבע.
ומתוך כך נדע את הדרך האמיתית. לכן אמרו באבות, איזו היא דרך טובה שידבק באדם? רבי יהושע אומר, חבר טוב. מי אמר שחבר טוב זה אומר שאתה תלך בדרך טובה, אולי הוא יתה אותך לדרך רעה? מה זה חבר טוב? הרב עובדיה מברטנורה אומר, חבר טוב זה כדי שיוכיחנו על דבר שאינו הגון. אם הוא רואה אצלו דבר שאינו הגון, הוא מיד מעורר אותו ומעיר לו. ואם רבי יהושע היה צריך חבר טוב כדי להוכיחו, מה אנחנו נענה? הרי כששאלו אותו, מה הדרך הטובה שידבק באדם, אמר חבר טוב. בשביל מה חבר טוב? שיוכיח אותו על דבר שאינו הגון. גם אישה שאנחנו נישאים לה, אז התורה אומרת עזר כנגדו. מתי זה העזר? כשהיא כנגדו. כשהיא מראה לו במראה מה הוא לא בסדר. ככה היא תעמיד אותו על דבר אמת. אבל אם כל דבר תגיד לו כן, כן, יופי, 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 הוא לא יעמוד על דבר אמת. במדרש בפרשת ויגש כתוב, ולא יכלו אחיו לענות אותו כי נבהלו מפניו. אחי יוסף לא יכלו לענות לו, נבהלו. אמר רבה כהן ברדלה, אוי לנו מיום הדין, אוי לנו מיום התוכחה. כשעתיד הקדוש ברוך הוא להוכיח לכל אחד ואחד לפי מה שהוא. אחי יוסף היו בטוחים ב-100% שהם צודקים. במשפט לא היה פשוט, הוצאה להורג של אחיהם. בסוף הם נתרצו רק למכור אותו, אבל הם התכוונו על פי פסק דין מדין רודף להרוג אותו. והם טעו בדין. ביום אחד הוא התוודע אליהם ואמר להם, אני יוסף אחיכם. פרחה נשמתם מהפחד. האמת הכתה בהם בצורה שלא משתמעת לשתי פנים. 22 שנה לפני ראש השנה ויום כיפור הם עשו תשובה, ואף פעם הם לא הגיעו למסקנה, אפילו לא אחד מהם, שהם טעו בדין. לא רק זה, הם צרפו את הקדוש ברוך הוא לחרם שלא יגלו את הדבר. הם היו בטוחים ב-100% שהם צודקים, שיש לו דין של רודף שרודף אותם. 100% הם היו בטוחים. אבל יום אחד הוא רק התוודע ואמר להם, אני אוסף שתי מילים, פרחה נשמתם. מה יהיה ביום התוכחה? כשהקדוש ברוך הוא יוכיח כל אחד מאיתנו לפי מה שהוא. אתם יודעים מה זה לפי מה שהוא? אם זה היה רק לפי מה שהוא, יראה לנו את כל השקרים שחיינו בהם, ואת כל הרמאות, ואת כל ההנחות שעשינו לעצמנו, זה היום ונורא. אבל הוא יראה לנו לפי מה שהוא, לפי מה שהיינו ראויים להיות ולא היינו. לפני שירדה נשמה לעולם, יש לה שיעור קומה, מה היא צריכה להיות, מה תפקידה ומה ייעודה. אבל בני אדם באים לעולם, מסתפקים בקצת חיי חומר, קצת ככה, משחקים של העולם הזה והבליו, הבל הבלים, הבל הבלים, אמר כהן. ואנשים מתעסקים בזה כאילו זה העניין, בשביל זה באו. וכשהקדוש ברוך הוא יראה לכל אחד מה היה יכול להיות ולא היה, התוכחה הזאת אפשר יהיה לעמוד בה. אם האחים של יוסף
שמעו רק שתי מילים, אני יוסף, מה זה עשה להם? כשאנחנו נשמע את הקול הקורא אומר, אני אדוני, וואי, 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 אין לנו לאן לפרוח אפילו, אין. אתה צריך להיות תקוע עכשיו, ועוברים איתך על יום יום, שעה שעה, רגע רגע, מה עשית בחייך, לפי מה שהיית צריך להיות, ומה נהיית. אוי לנו מיום הדין, ואוי לנו מיום התוכחה. הרי מכאן שכל אחד ואחד צריך לתוכחה, אז מה עדיף? עדיף שיהיה לנו חבר טוב, או רב טוב, שיגיד לנו דברי תוכחה לעמיד אותנו על דבר אמת, שלא נצטרך לקבל את הבום למעלה, או כדאי לנו לחיות בנדמה לי, ואז לקבל את המכה כמו שצריך, שאי אפשר להתעורר ממנה. רק אהבת התוכחה היא עצה יעוצה לאדם לצאת מפח יקוש, מעוכרי הטבע שבכל פסיעה ופסיעה. לכן אמרו, דרך טובה לאדם זה חבר שיוכיח אותו תמיד ואז ינצל. זה מה שנאמר, איש תוכחות. פירוש, מין אדם שבנוי על תוכחות. כי אם הוא מקשה את עורפו ולא רוצה לשמוע תוכחת, פתע יישבר. ומי לנו דור יותר גדול מדור המדבר, שרבי שמעון בר יוחאי אמר עליהם שלא היה כמו הדור הזה ולא יהיה כמו הדור הזה. אשרי הדור שעוונותיו מועטין, וכל הדור הזה מיליונים, היה להם רק 10 חטאים, שחלקם היו של אנשים בודדים. אנחנו כל יום, כל אחד, יש לו עשרות, אם לא מאות, או אלפים, עוונות. וכל הדור כולו, השם רחם צא לרחובה של העיר, תראה איזה דור אתה חי. הדור ההוא היה רק ב-40 שנה עם 10 עוונות. ואם הדור ההוא היה צריך תוכחה, מה אנחנו? ומה מאוד מאמת, זה הפסוק את הדברים. פרשת העגל כתוב, שרו מהר מן הדרך, עשו להם עגל מסכה, וישתחוו לו, ויזבחו לו, ויאמרו, אלה אלוהיך אשר העלוך מארץ מצרים. לא יאומן כי יסופר. איך ייתכן דבר כזה? עם שאמר עכשיו רק, בקריאת ים סוף, זה אלי וענווהו, שנבקעו להם 7 רקיעים ו7 ארצות, וראו שהשם הוא לבדו, ושמעו את השם מדבר, אנוכי השם אלוקיך, אחרי כל הניסים, אחרי כל האותות, אחרי כל המופתים, אחרי שהם ניזונים במן ושותים מבערה של מרים, אחרי כל זה, איך יכול להיות שרו מהר מן הדרך, עשו עגל מסכה? איך יכול להיות דבר כזה? איך יכול להיות דבר כזה? אתם יודעים איך יכול להיות דבר כזה? לשטן יש פטנטים, תרגילים, תרגילים. בדרך כלל השטן, הוא לא מוריד בן אדם, אפילו הכי פשוט, ביום אחד. אם יש אדם דד, סתם מאמין אפילו, בוא נגיד חילוני מאמין, שלא עושה מצוות, אבל מאמין. יש כמה דברים שהוא מקפיד לעשות. אם תגיד לו, בוא תאכל חזיר, יגיד לך, חס ושלום, מה קרה לך? תגיד לו, תחלל כיפור, חס ושלום, השתגעת, איך אתה מדבר אליי?
זה מה שהדברים שהוא עושה, זה הכל. חס ושלום. תגיד לו, בוא תעבוד עבודה זרה, משוגע, אני ארוג אותך. לדתי שייך להגיד לו, בוא תעבוד עבודה זרה? לחרדי אפשר להגיד לו, לך תעבוד עבודה זרה? איך אפשר להגיד לו? אלא מה מלאכתו של יצר הרע? היום אומר לו, עשה כך. מחר אומר לו, עשה כך. עד שהוא אומר לו, לך עבוד עבודה זרה. זה תהליך. יצר הרע בהתחלה מוריד את הבן אדם לאט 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 לאט. קודם כל, אל תקום בבוקר מוקדם, תישן עוד טיפה, עוד 5 דקות, עוד ככה. אחר כך הרגיל אותך להפסיד קריאת שמע, ואחר כך תפילה, ואחר כך פה, ואחר כך שם. אחר כך ברכת המזון שיהיה חפיף ויהיה דליל, ואחר כך ברכות תדלג, אל תשים לב, תהיה פזיז. וככה לאט לאט הוא מוריד אותך, מוריד אותך, מוריד אותך, עד שאומר לך, לך! עבוד עבודה זרה. אז איך יכול להיות שדור שלם, דור המדבר, דור הכי חשוב, שר ומהר מן הדרך, עשו עגל מסכה? ברגע אחד כולם עבדו עבודה זרה, איך יכול להיות דבר כזה? מה הפטנט? אל היצר הרע הבין זה הסוף שלו. והסוף שלו קרב, כיוון שעם ישראל קיבלו את התורה, אמרו נעשה ונשמע, ושרה מהם הזוהמה שלהם, של הנחש, והם לא ימותו יותר, ועכשיו הוא יתבטל, והקדוש ברוך הוא ישחט אותו. מה הוא עושה? מפעיל את כל הכוחות וכל הכלים, זהו, זה מלחמת קיום. אז הוא מצייר להם את משה רבנו מת על מיטה שנושאים אותם על אחי השרת. כל העם רואים אותו מראה. כולם ברור להם שהם רואים מראה אמיתי. כולם אומרים, זה משה האיש, לא ידענו מה היה לו, הם מצביעים באצבע. כמו שאמרו, זה אלימן והוא, אמרו, זה משה האיש, לא ידענו מה היה לו. ברור היה להם שהוא מת. נו, במצב כזה שמשה רבנו מת, אם משה רבנו מת, מה צריך להיות באותו רגע? בלבול, אנדרלמוסיה, איבדו את הכל. איבדו את הכל, עכשיו הם בבלבלה, לא יודעים מה לעשות. מה עושים? מה עושים? ואז קופצים. הערב רב, ואומרים נעשה העגל. משה רבנו היה בן מוות, הנה הוא מת. ניקח עגל כמו שראינו למעלה, שיש עגל, צורת עגל למעלה, ונעשה על מוות. והשם ישרה שכינתו עליו, והוא ינהיג אותנו, והוא יוליך אותנו. ואז לא יקרה מקרה כזה שמת לנו המנהיג. יהיה לנו מנהיג קבוע. יצר הרע אומר להם רעיונות לטובה. ומיד הם עושים עגל, ובאים ומאיימים על אהרון, והרגו את חור, לא רוצה לעשות עגל? הרגו אותו. באו לאהרון, אתה לא תעשה לנו, נהרוג אותך. בפזיזות, בבהלה, בחיפזון. שרו מהר, סטנה שוויה, רגע, תן לעקן. מה עם אבל? מה עם אבל? מה עם בכי? מה עם מספד? ראיתם שמשה מת? איפה הבכי? מה יקומו לצחק? מה זה לצחק? עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. יכול להיות דבר כזה, התדרדרות כזאת נוראה ברגע אחד? איך זה יכול להיות דבר כזה? זה הכוח של יצר הרע, שלא חושבים, עושים בחיפזון, נוטים אחרי ההמון, ורצים בלי להבין אפילו על מה ולמה, משננים וחוזרים על הדברים, ושם נופלים. ככה הוא מפיל עם שלם. ברגע אחד. זה הכוח של יצר הרע. לעומת זאת המנהיג, כשהשם אומר לו, ויעשך לגוי גדול, כי עם קשה עורף הוא,
אין להם תקנה ואין להם תקווה לחזור בתשובה, לכן אני הולך לחלות אותם מן העולם. ואני אעשה אותך וממך גוי גדול, אני אתחיל את עם ישראל ממך עכשיו מחדש. מה היה צריך להגיד משה רבנו? בטח, עם עם בוגד כזה, אחרי כל מה שאני עשיתי לו, וכל זה, והם אפילו לא מתאבלים עליי, והם מצחקים, עושים את כל העבירות? בוודאי! כמה שיותר מוקדם, יותר טוב. משה רבנו אומר לקדוש ברוך הוא, לא. ואם אין מחנינה מספרך אשר כתבת, יבטלו אלף כמשה, ולא תיפול ציפורן מציפורנן של ישראל. זה הרועה הנאמן. אבל עם ישראל, עם המעלות שהיו לו והכל, עם הכל, כשמשה רבנו רצה להיכנס לארץ, להתחנן לקדוש ברוך הוא, 515 תפילות, אף אחד לא יצטרף אליו לתפילה לבקש בשבילו. הוא שהציל אותם ומסר את נפשו עליהם, הם לא החזירו לו באותו מטבע. רק שהוא מת באמת, בסוף, אז 30 יום הם התאבלו עליו. בסוף. אבל עד אז כמעט הושכלוני. הכוח של יצר הרע הוא עצום אפילו בדור שהיו לו רק 10 עוונות. שיכול להוריד ברגע אחד את כולם. אז כמה אדם צריך איש תוכחות להיות שיבוא מישהו ויבקר אותו ואת מעשיו? אחרת אוי ואבוי, מי יעמיד אותו על האמת? כי אין אדם רואה חובה לעצמו. בעיני עצמו הוא צדיק והלוואי וכולם כמוהו. השם אומר, ראיתי את העם הזה, והנה עם כשעורף הוא, ועתה הניחה לי ואכלם. בגלל שהם כשעורף, הניחה לי ואכלם. למה בגלל כשעורף? בגלל שעשו את העגל. לא, עגל זה דבר קטן. הבעיה האמיתית זה המידה הרעה של כשעורף. מי שלא מקבל תוכחת, הדין שלו מוות, פתע יישבר. למה? אין תקווה שהוא יחזור בתשובה, אין לו תקנה, הוא כשעורף. עורפם קשה כגיד. וכך חוזר גם בספר דברים, שוב פעם על הדברים האלה, משה רבנו לעם ישראל. רגע אחד עלה בקרבך וחיליתיך. הרי עיקר החטא היה בשביל המיעון לתוכחה. לעומת זאת, מודה ועוזב ירוחם. אפילו אם עבר עבירה, אפילו עבירה חמורה, אפילו חילול השם, מודה ועוזב ירוחם. לכן כתוב במשלי, בן אוהב תוכחה, ישמח אב. איזה אב? אבינו שבשמיים. בן, אחד מבני ישראל שאוהב תוכחה, הוא משמח את אביו שבשמיים. עכשיו מדוקדק מאוד מה שאמרו חכמים באבות. איזוהי דרך טובה שידבק באדם, איזה הדרך שתביא לו את הטובה? תוכחה. חבר טוב שיוכיחנו. כי הלא אנחנו רואים, אילו לא היה עם כשעורף, והיו אוהבים את התוכחה, בנקל היה מוחל להם. לכן, בחר בי יהושע דרך טובה לאדם, שיבחר לו חבר טוב מצוי עמו תמיד, להוכיחו.
דור המדבר היה דור דעה. היו נביאים. כולם היו נביאים. שערי פנים, שערי פנים בפנים דיבר עם השם. במקרא מלא דיבר הכתוב, שלא אהבו את התוכחה כיאות למדרגה שלהם הרמה. אז מה אנחנו נאמר? כשאנחנו עדיין דלי הערך, ואזובי קיר לעומתם, שונאי תוכחה, אוי לנו מיום הדין, ואוי לנו מיום התוכחה. אז מי שחרד על גורלו, שיבחר לו חבר טוב, או רב טוב, שלא יגיד לו כמה אתה מתוק וזיסי, אלא שיוכיח אותו על ימין ושמאל, כמו שהיית מצפה, שחבר שיודע שאתה הולך להפסיד את כל הממון שלך, יזהיר אותך מקריסה. כמו שהיית מצפה מחבר שאתה יודע שהמרפסת של הדירה שקנית עלולה להתמוטט, שיזהיר אותך. כמו שהיית מצפה מחבר שיגיד לך שיש לך כתם בחליפה בלכתך לחתונה. ככה היית מצפה שיהיה לך חבר שידריך אותך שלא תאבד את העולם הבא. אלא אם כן אין לך תוכניות בכלל לעולם הבא. בן אוהב תוכחה ישמח אב, את אביו שבשמיים. אז צריך להשתדל מאוד מאוד למצוא כאלה שיעירו את ליבנו ויעוררו אותנו להתבונן מה חובתנו בעולמנו לעשות בכל רגע, לא באופן כללי. אנשים רגילים, אני דתי, מה זה דתי? מתפלל, מברך, לומד פה ושם מה שיוצא לי, ברוך השם, בסדר, מה עוד? בסדר, בסדר, מה בסדר? כל רגע ישאלו אותך מה עשית. אתה צריך להסביר האם הייתה צדקה לניצול או בזבוז הרגע שאתה השתמשת בו, כי לקחת זמן מהקדוש ברוך הוא, או שהשתמשת למה שהוא התכוון, או שגזלת את הזמן. מה עשית עם הזמן? אדם שעובד בעבודה, הוא יכול בשמונה שעות שהוא צריך לעבוד, לעשות מה שהוא רוצה, לעשן, שוחח שיחות, לצאת להתאברר, לטייל, זה גזלן. אדם קבל מהקדוש ברוך הוא 24 שעות. מה אתה עושה איתם? גזלן. מה אתה עושה איתם? ישאלו אותך דין וחשבון, מה עשית איתם? ולא ישאלו רק אם מילאת אותם בעבודת השם, אלא מה הייתה האיכות של עבודת השם. גם איכות הוא רוצה הקדוש ברוך הוא. יש אחד לוקח ספר, יושב ליד הסטנדר, ומתנדנת ככה עם הסטנדר, וחושב על דברים אחרים. אז לכאורה הוא נמצא בכולל, או נמצא בבית מדרש או בית כנסת, לכאורה הוא לומד, לכאורה, אבל הוא לא לומד. הוא רק מחזיק את הספר, והמחשבות שלו בכלל נוסעות מפה לאין שם. הקדוש ברוך הוא ידרוש מאיתנו על כל רגע ורגע. אחת לאחת למצוא חשבון, אומר שלמה המלך עליו שלום. אז רואים בפרשה שהדבר הכי קשה אצל הקדוש ברוך הוא, שמביא מצב שאין תקנה והקדוש ברוך הוא לוקח אנשים, זה שהם שונאים את התוכחות, משום שהם קשה עורף, לא מקבלים תוכחת. וזו הייתה הטענה על דור ההוא שעשו עגל. לא על העגל, אלא על הקשי עורף. כי כשהם חזרו בתשובה, השם מחל להם. אבל כשהם היו קשי עורף, ולא היה סיכוי שעשו תשובה, אז הוא רצה לחלותם. ורק השבירה של הלוחות ששבר משה רבנו לעיניהם, זה הציל את עם ישראל. כי הם הזדעזעו באופן כזה שהבינו עד כמה הם הגזימו.
זה החזיר אותם בתשובה. אז לפעמים צריך זעזוע אמיתי, כדי שאדם יתעורר בכלל, שיש בעיה עם הדרך שהוא חי בה. מעתה תבחרו לכם את החברים, ואת הרבנים, שיוכלו להוכיח אתכם על דבר אמת, כדי שתוכלו לעמוד בתוכחה היום, לפני שנגיע על יום הדין, שהוא מר ורע למי שלא התכונן. אוי לנו מיום הדין, אוי לנו מיום התוכחה. למי שיש שאלות, בבקשה. לא עובד. צריך, חייבים. ערב טוב לכבוד הרב, ערב טוב לקהל הקדוש. מה יותר גרוע כבוד הרב? חבר שיש לו טמבלוויזיה? או חבר שמעשן סיגריות? שניהם לא טובים. זה שרואה טמבלוויזיה רע לעצמו, זה שמעשן סיגריות רע גם בשבילך, כי הוא נושם לך בפנים את הניקוטין. זה שרואה טמבלוויזיה גם יש לו דעות כוזבות, וממילא הוא ישפיע עליך גם בדעותיו. ואם הוא גם מעשן סיגריות, אז הוא גם יקצר את ימיך. החבר שיש לו טמבלוויזיה מאוד מאוד שונא סיגריות. יפה מאוד, אבל הוא גם שונא מאוד מאוד את עצמו. אז איך אפשר לסמוך על אחד ששונא את עצמו? למה שהוא יאהב את חברו? הרב רוצה לשכנע אותו שיעיף את הטמבלוויזיה מהבית, הוא פה בקהל. אין שום בעיה. הוא מוכן לשמוע תוכחת? הוא מאוד אוהב את כבוד הרב. זה עדיין לא אומר שהוא אוהב תוכחת. כנראה הוא אוהב גם את הטמבלוויזיה. אז אם הוא מוכן להתגלות, אני מוכן לדבר איתו. הוא לא קם, כנראה שהוא לא אוהב את התוכחת, הוא רק אוהב אותי. כן, אבל כל בר דעת הרי יודע את ה... הרי זה העבודה זרה של היום. זה יותר גרוע מהעגל. העגל היה חוזר על טקסטים קבועים. אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים ואת עבדים, ככה היה חוזר כל הזמן תקליט. פה הוא רואה דברים שאסורים, השם ירחם, רואה לכלוך, תינופת, עריות, רכילות, לשון הרע, הוצאת דיבה, לצנות, כל כך הרבה דברים רעים, בבת אחת, בצבעוני, בצבעוני, ערב ערב, תלה נובלות, טמבלולו, כל מיני דברים. אתה מבין? ביטול תורה, בזבז את הזמן, יעמוד לפני השם, יגיד לו, מה עשית? ראיתי סרט. הכניסו אותו לסרט. הרב, אני אמרתי לו שאם הרב יגיד שסיגרת יותר גרוע, אני מפסיק לעשן. אמרתי ששניהם גרועים מההתחלה. סיגריות אתה מזיק לעצמך ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. זאת אומרת, אתה מזלזל בחיים. נתנו לך חיים ואתה מקצר אותם אפילו בדקה, אפילו בדקה, אז ידונו אותך על זה שאיבדת עצמך לדעת. כי אתה לקחת זמן שלך שיכולת לחיות, ובגלל שאתה קיצרת את החיים, אתה תידון כמי שאיבד עצמו לדעת. אם אחד לוקח סכין וחותך לעצמו את האוזן, אומר, מספיק לי, אני שומע באוזן אחת. זה מותר? זה אסור?
אדם שלוקח חתיכה מהחיים וזורק בגלל עשן, חוץ מהגבלה פיזית שיש לו במשך החיים, חוץ מהנזק שהוא עושה לאחרים. תודה רבה לכבוד הרב. תהיה בריא. אמן וכן למור. בלי סיגריות. כן, תן לבחור שם. ערב טוב הרב. ערב טוב. רציתי לדעת למה בית משפט העליון עשה שנפסיד את הבחירה בבית שמש. כי אנחנו צריכים, כן, כאילו הציבור החרדי כן צריך לקבל את הבחירות, וספסדנו אותם וצריך לעשות חזרה. כי אני לא מבין למה בית משפט העליון הלך נגד עם כל ההוכחות שהיו צריכות לבטל את זה. אני לא בא במקום בית המשפט, ואני לא יודע את השיקולים אם היו אמיתיים או לא, אבל לפי מה שהם אמרו, הם אמרו שהיה פה זיופים, והזיופים שנתפסו אמנם לא היו רבים כל כך אלה שנתפסו, אבל מהסיסטם והשיטה מתברר שהייתה פה איזו תעשייה של זיופים. ממילא גם מה שלא נתפס כמי שנתפס, ובסך הכללי ההפרש היה בין שני המועמדים כ-400 קולות, לא 900. כי אם הצד השני היה עולה ב-400 ומשהו קולות, אז הוא היה מנצח. אז זאת אומרת, בשיעור כזה קטן, אם הזיופים הם כמו שהיו בשיטה מסוימת, אז מן הסתם, שזה היה יותר מכשיעור הזה, ולכאורה היה צריך להרוויח הצד השני. זאת אומרת, היה יכול בית המשפט גם להחליט שמפסידים את הבחירות, לא חוזרים עליהם. אם הייתה לו ידיעה יותר ברורה שבאמת היה יותר מסך של החצי של הסכום, היו יכולים להחליט שא' מפסיד, ב' זוכה. טוב, זה חשבונות שמיים, הוא שאל על בית דין של מטה, לא על בית דין של מעלה. רציתי לשאול עוד שאלה, אם הרב יכול לברך את אמא שלי, יש לה בעיות בעין ימין, ואנחנו פה, אנחנו קצת חוששים על איבוד ראייה. יכול. השם שלה זה יעל יהודית. היא שומרת תורה ומצוות. כן, כן, אנחנו משפחה חרדית, הכל היא... אז השם שלה זה יעל יהודית. יעל יהודית. בת קולט שייפה. בת קולט שייפה. השם ירפא אותה ברפואה שלמה בכל האיברים והגידים ובפרט בעיניה. אמן, תודה רבה רב. תודה. כן. שאלה נוספת. ערב טוב, תודה רב. ערב טוב. רציתי הבהרה לגבי העגל שחור עמד מנגד ומסר את נפשו. למה אהרון לא מסר את נפשו? כי אהרון האמין שאכן לא יהיה עגל. באמת הוא לא התכוון לעשות עגל. הוא אמר להם חג לשם מחר. כן, ויצא העגל. העגל קפץ. כן. אז הוא לא התכוון, הוא התכוון להשהות אותם בשביל להגיע עד שיגיע משה, כי זה עניין של עיכוב קטן, והעיכוב הזה יגיע במשה ירד. ולכן לא היה טעם למסור את הנפש במקום שיש לו תרגיל. חור לא אמר איזה תרגיל, תמתינו, הוא גם לא היה מנהיג. אז הם באו אליו, ביקשו ממנו, הוא לא הסכים, לא הסכים, אז הרגו אותו. לאהרון הייתה עצה. אבל זה לא קשור שהוא כהן, שאם ימות כהן, זה לא קשור. ואם ימות כהן, אז מה? הוא כהן גדול. אז מה? השאלה היא שמחליף לאהרון. זה לא קשור. אם צריך למסור נפש, אז צריך למסור נפש, בין אם זה כהן, בין אם זה משה רבנו. הרי משה רבנו אמר, ואם אין מחן אינה. אז אין בעיה. עוד משהו לגבי דוד, רציתי לדעת הבהרה. עוזה מת. על זה שפרץ בו השם, כתוב ויחר לדוד מאוד. אני מבין שמידת הדין פוגעת. איך יכול להיות שדוד, חכם, נעים זמירות, הוא לא יודע שזה מידת הדין, ויחר לדוד מאוד? האם על זה שהרג אותו, או על זה שהוא לקח את ארון הברית בעגלה חדשה? על מה שהייתה טעות גדולה ונוראה, שנשאו את הארון במקום שהארון יישא אותם. וכי דוד לא ידע את זה? נתעלם ממנו.
התעלם ממנו, הוא ידע. אבל הוא לא ידע את זה. אמרתי, נתעלם. טוב, אם אתה אומר את זה, תהיה בכי. כן. מי עוד? תן לו לבחור. ערב כבוד הרב, רציתי לשאול שאלה עקרונית, אני אדם מאמין והכל, אבל רציתי לדעת אם הקדוש ברוך הוא למעשה מנהיג את העולם במידת רחמים, למה למעשה הוא נסתר כל כך מאיתנו? זאת אומרת, הוא קיים, כולנו מרגישים אותו, יודעים שהוא קיים, אבל למה הוא לא מתגלה לעיני כל, אם זה עם היהודי וכל העולם, ופשוט מראה את עצמו ו... ובכך בעצם כולם יאמינו בו ויפסיקו עם כל הבלי העולם הזה. עכשיו למדנו את הפרשה שזה לא נכון מה שאתה אומר. אחרי שהוא תגלה בעשרת הדיברות הם עשו עגל. זאת אומרת, עצם זה שרואים את הקדוש ברוך הוא זה יכול רק להזיק לנו. למה? כי מידת הדין תפגע בנו עוד יותר. לכן הקדוש ברוך הוא לא רצה להמשיך להנהיג את עם ישראל בצורה גלויה במדבר, אלא על ידי מלאך. שככה יהיה מקום לרחמים, אבל אם חוטאים בפניו, אז העונש הרבה יותר גרוע. כן, הבנתי את התשובה. והרב, רציתי לדעת אם הרב יכול לברך את אשתי. ברוך השם היא בריאה, היא בסדר גמור. לא צריך לבקש ברכות רק שהאישה לא מרגישה טוב או משהו כזה, כמו שהרבה אנשים מבקשים שיש בעיות. שהשם יתמיד בריאותה. אתה אומר חצי תפילה, תפילה עושה חצי. מה השם שלה? קרן בת טובה. קרן בת טובה, השם יזכה אותה לבריאות איתנה תמיד. אמן, תודה רבה רב. תודה רב. כן. שלום כבוד הרב. ערב טוב. ערב טוב. רציתי לשאול אם מותר לחתום על כרטיס אדי של תרומת איברים. הרבנים החרדים אומרים לא. מה אתה אומר? הבעיה בכרטיסים האלה זה שכל זמן שהגופה עוד לא הצטננה ויכול להיות שאדם לא מת סופית, ממהרים לקחת ממנו את האיברים ואפשר שגומרים עליו עם סיכוי שיחיה. קרו מקרים שאנשים חזרו לחיים שוויתרו עליהם כאילו, ואם היה להם כרטיס אדי אי אפשר היה להחזיר אותם. תהיה בריא. תודה רבה. שמע ישראל להשם אלוקנו אל אחד צדיק השם בכל דרכם וחסיד. כן, עוד מישהו? שמע ישראל להשם אלוקנו אל אחד אבינו אל המיוחד. טוב, כבוד הרב, עוד פעם. איך הקדוש ברוך הוא יכול לדון אותנו על מעשים, על עבירות, שאבות אבותינו שהיו הרבה יותר צדיקים מאיתנו נכשלו בהם? מזה שאתה רואה שאם הגדולים נכשלו ולקו, אתה צריך להיזהר יותר.
ואם אתה לא נזהר יותר, מגיע לך עונש עוד יותר. אדרבה, אם גדולים חטאו, אתה צריך להיזהר. אם אתה רואה שאלוף העולם בסקי החליק ושבר את הרגל, או שבר את הראש, או שבר משהו, אתה שאתה לא אלוף, אל תעלה על סקי. ואם אתה עולה על סקי, אז סימן שאתה חושב שאתה לפחות יותר מהאלוף. נהג מרוץ לא יעשה תאונה, אבל לא אם נהג מרוץ עשה תאונה, זה אומר שכל אחד יעשה תאונה. או, ענית לבד, אפילו לא שמת לב מה ענית. זה לא באתי לענות כאן. ענית, לא שאלת. אני הבנתי אותך, אתה רוצה שנחזור נשמיע לך מה אמרת? אבל אם הם שהם, יש להם, א' כל אנחנו בדור של ניסיון הרבה יותר קשה. כן, נגיד שאנחנו בניסיון יותר קשה. נגיד, הרבנים אומרים. יש לו שכר הרבה יותר מאברהם אבינו ומכל אחד. יכול להיות. אני אומר לך שהדור הזה הוא יותר גדול אפילו מדורות קודמים. נו, אוקיי. מה אוקיי? יותר גדול, יותר קשה. יותר גדול, לא יותר קשה. מה זאת אומרת יותר גדול? בדורות קודמים לא היה למעלה ממיליון בעלי תשובה. בדור הזה יש. בדורות קודמים לא היה כל כך הרבה דברים שאפשר להיכשל בהם. נכון, ואף על פי כן יש למעלה ממיליון. מה זה לא אומר? זה אומר הכל. כי יש גם אופציות להרצאות ודברים שלא היו אז. תודה רבה. זאת אומרת שהדור הזה יש לו אפשרויות יותר. אוקיי, אבל עם כל זה, אני שואל, אם אברהם אבינו או משה רבינו נפל בדברים מסוימים... מה נפל? בדברים דקים שבדקים שבדקים... כל בני ישראל חטאו בעגל, אוקיי? נכון, לא כולם. כעם, בסדר? לא, כשלושת אלפים מתו מהערב רב. אוקיי, אז אם עכשיו... 20 יהודים שלא מאמינים או שזה, אז בגלל זה הם לא שפטו? כן, כל מי שלא מאמין, כל מי שחוטא הוא יענש, כן. תודה רבה, כבוד הרב. תהיה בריא. שאלה פה. פה. אני רוצה ברכה לנומי בת רבקה לאה ודוד בן אסתר. מה יש להם? מה הם צריכים? נומי יש לה את המחלה ודוד יש לו גם סוג של... הם שומרים תורה ומצוות? כן. חרדים? כן. היא הולכת עם כיסוי ראש? כן. מה השמות עוד פעם? נעמי בת? נעמי בת רבקה לאה. רבקה לאה. ודוד בן אסתר. זה דוד בן אסתר. כן. השם ישלח להם רפואה שלמה בתוך שאר חולי עמו ישראל, ויעתיק את המחלות מהם לאויבי ישראל. אמן. ותגידי להם שילמד הוא שעתיים בתענית דיבור במשך 3 חודשים רצוף, שעתיים רצופות בתענית דיבור, והיא תלמד חצי שעה ספר שערי תשובה של רבנו יונה, 3 חודשים רצוף כל יום. אוקיי, תודה רבה. שאלה נוספת. שאלה אחרונה. כן, תן לו בסוף שמה. ערב טוב, כבוד הרב. אני רוצה לשאול, החרדים תומכים ואומרים שלא טוב להתגייס. מה רע בלהתגייס? למה לא? אם יש נחל חרדי והכל שם כשר והכל נקי, וזה שום דבר לא מוציא אותך מהדת, אז מה הבעיה? קודם כל, עצם זה שאתה הלכת לשם כבר יצאת מהדת. מה שהתירו ללכת לשם זה רק לאלה שיצאו מהדת. אלה שהתירו, לא כולם התירו. ודבר שני, אלה שנמצאים שם אומרים שיוצאים מן הדת. עוד השבוע רק התפרסם שחיילת באה לשם לעשות להם תרגילים כאלה ואחרים בניגוד להסכמות ולהסכמים. ויש שם מכשולות גדולים ורבים.
אבל מי שלומד תורה, זו המעלה הכי גדולה שיכולה להיות לא רק לו, גם לעם ישראל, ולא רק לעם ישראל, גם לכל העולם כולו. אז עדיף ללכת למקום של אין חרדים? לבסיס רגיל? עם בנות והכל? יותר טוב? אתה יודע, יש לך שיטה של זמרי בן סלו. השיטה של זמרי בן סלו היא הייתה כמו שלך. כמו מה? מה הוא עשה? הוא אמר, עם ישראל נכשלים בבנות מואב. וכיוון שהם נכשלים בבנות מואב, ולא עוד, אלא הם עובדים עבודה זרה, הם עובדים את הפעור גם, אז זה גרוע ביותר, גם עריות וגם עבודה זרה, נעשה פשרה. במקום שילכו בני ישראל ויקשלו שמה, אצלהם באוהל, משם יש להם את העבודה זרה, נביא אותם לפה, ונעבור על עריות פה, אבל נרוויח שלא נעבוד עבודה זרה. זה ממש לא אותו דבר. אם אני הולך פעם בשבוע למועדון, לבלות וליהנות, אני לא מביא את כל הזבל לבית, אבל אם אני מביא לבית חרדי, מחשב, זה מה שהורס. לאוהל, ולעיני כל עם ישראל עשה מעשה להראות היתר, שזה עדיף, פשרה. עריות בלי עבודה זרה עדיף מעריות עם עבודה זרה. קם פנחס ואמר, יא חביבי, עד כאן. אפילו אם אתה גדול בישראל ונשיא בישראל, ההלכה אומרת קנאים פוגעים בו. אחרים לא מבינים את זה, רק קנאים. רק לקנאים יש רשות, קנאים פוגעים בו. והרג אותו כי אין דרך פשרה בישראל. בישראל יש תורה וצריך לשמור על המחנה טהור. מי שרוצה עריות, שפיכות דמים, עבודה זרה, שילך לצד ההוא. בצד ההוא אין שאלות, עם, בלי, איתם, בלעדם וכו'. שבת, עשה מה שאתה רוצה. אז מה יותר טוב, להביא את התומה לבית או לצאת החוצה בשביל זה? לעם ישראל עדיף שיהיה מחנה טהור. אם לא יהיה מחנה טהור, לא יהיה עם ישראל. נו, בשביל זה המציאו את הנחל. אם עם ישראל ילך לדרך פשרה, אז הם ייפלו. ומה אמר הקדוש ברוך הוא? מי צודק? פנחס. מה נתן לו? בריתי שלום, בקנאו את קנאתי, ולא חיליתי את בני ישראל. זאת אומרת, אם הוא לא היה עושה את המעשה, להשאיר את המחנה טהור ולבער את הפשטרנים, היו מתים כל ישראל. כל ישראל היו מתים. אז זאת אומרת, בעניין זה גם בהפטרה השבת למדנו. אומר אליהו הנביא לעם ישראל, עד מתי אתם פוסחים על שתי הסעיפים? אם השם הוא האלוקים, לכו אחריו. ואם הבעל, לכו אחריו. מה פירוש לכו אחריו? אתה אומר ליהודי דתי, דתי כזה, דתי לוני, אתה אומר לו עדיף שתהיה עם הבעל, שתעבוד עבודה זרה ואל תהיה דתי ואל תתפלל ואל תעשה כלום. תלך שם על הבעל. עדיף? איך אתה אומר? מי שעם השם, עם השם עד הסוף. מי שלא, עם הבעל עד הסוף. זה עצה של אליהו הנביא? בחיר הנביאים? אתה אומר כזה דבר? והקדוש ברוך הוא מצדיק אותו? ומה קורה? יורדת אש מן השמיים ואומרת, הוא צודק ולא אחרים. ואחרי זה, מה קורה? עם ישראל צועק, השם הוא האלוקים בלבד, השם הוא האלוקים בלבד, ושחטו את נביאי הבעל. זאת אומרת, אין מצב של פשרה. מישהו מקולקל, שילך ויתקלקל איפה שהוא רוצה, זה לא ענייננו. מישהו רוצה להישאר עם השם, לא עושה פשרות. עם ישראל מסרו את נפשם במשך כל הדורות שלא ייקחו אותם לשום צבא. לא צבא רוסי ולא צבא אירופאי, כל מה שיכלו, עשו. בפרט שלימוד תורה הוא למעלה מן הכל. אבל אם בן אדם רוצה ברצונו החופשי ללכת, אף אחד לא אוחז בו.
אתה רוצה ללכת, ללכת. אבל אם אתה שואל מה עדיף, ודאי שעדיף שאדם יעסוק בתורה ואפילו חלקית, ואפילו מעט. הרי פה לפחות אתה עוד לומד ומקיים את העולם. ולא עוד אלא אתה פחות מתקלקל, אם אתה לא מתכוון להתקלקל. אבל אם אתה הולך למקום שאתה לא לומד, בנשק אתה לא מקיים את העולם. אם לא בריתי יומם בלילה, חוקות שמיים בארץ לא שמתי, נאמר על מי שלומד תורה, לא על מי שמחזיק בנשק. בנשק מחזיקים גם סינים, יפנים, דרום קוריאנים, צפון קוריאנים, כולם מחזיקים. זה לא בעיה להחזיק, עשיו מחזיק בנשק. הכל, כל יעקב, הידיים ידי עשיו. אז דרך הפשרה היא לא הדרך של התורה. אבל יש כאלה שרוצים להגיד ככה או להגיד אחרת, עניינם. עדיף לשבת בישיבה ולא לעשות כלום? אתה, אם יש מישהו שהוא לא בנוי ללמוד, אתה, אז לך, תעשה משהו עם החיים שלך, תלמד מקצוע. עדיף. אדוני, הוא יחליט, אנחנו לא מחליטים בשבילו. אבל אתה מגייס חיילים לצבא בתמורה? כן? שילמו לך בשביל זה? מה לא, נשמע לי שכן. נשמע לי שכן. אני מתגייס. זה ברור. אבל אתה גם רוצה שיעוד איתך, לא תהיה לבד. אתה דואג שהחבר'ה, במקום שיבזבזו את שנותם בחייהם בלימוד התורה ללא תועלת. לא, אני שואל למה נגד זה, לא, אין לי בעיה. שישארו בישיבות, למה יש נגד זה, מה הבעיה? מה רע בזה? דבר טוב. עכשיו הסברתי כמעט 10 דקות. אני חושב שמישהו פה הבין מה שאמרתי. אני לא ניסיתי להגיד, אז הרב לא הבין. אני הבנתי אותך מצוין. אני אומר שלא ניסיתי להגיד שכאילו לא ישכנעו אנשים לבוא, אבל למה מתנגדים לזה? בסדר. הסברתי עכשיו 10 דקות. לא, אבל זה לא משהו שמסביר. אין בזה דבר רע. אני שואל מה רע במקום הזה. את החלק האחרון שמעת? הבנתי טוב מאוד. מה היה החלק האחרון? זמן של להוציא את המחנה, כאילו... אני הבנתי את ההגרון. לא, את החלק האחרון שמעת? שכשאתה לומד אפילו קצת תורה זה יותר טוב מה שאתה מחזיק את הנשק. וגם שם לומדים תורה, יש שם כל יום שיעור, דף היומי, הכל, יש שם תפילות בשלוש במניין, מחייבים אותך, הכל. יותר טוב מישיבות. מחייבים? אתה כנראה לא מבין במה מדובר. המרחק ממה שאתה אומר למציאות הוא גדול לאין ערוך. תקשיב, אני במקרה הייתי בצבא, לא בנחל החרדי, אבל הייתי בצבא, ואני יודע בדיוק... המון המון זמן, לא היום. ואז הוא היה עוד סטרילי. לא היה בחורות איתנו ביחד. גם היום הן. היום יש אפילו. לא, היום הן המדריכות. מה קרה לך? אני לא מדבר על הנחל החרדי. אני מדבר על הנחל החרדי נטו. היום הן מדריכות וקצינות, והיום הן אומרות לך לעשות ספורט, והן אומרות לך כך, וואי, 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 וואי. כשאתה הולך לבדיקות שם, הן בודקות אותך. אני לא רוצה להגיד לך, כן, מה עושים שם. אבל לא משנה, בסדר, לא נורא. אתה כנראה תעבור את התהליך. טוב. תודה רבה, כבוד הרב. אני מודה לך. הזכרת? יאללה, כל הכבוד. תן לו לסיום פה, הבחור שלי. תודה רבה, כבוד הרב. אני מודה לך. הזכרת? יאללה, כל הכבוד. תן לו לסיום. מה קורה איתך שם? יש לך פלואה בסאו. מה קורה איתך שם? אני שומע פלואה באוזן. כן. ערב טוב רב. ערב טוב. במי עדיף לבחור בבחירות של בית שמש? מה זה במי עדיף? לא, כי הוא שסניק והוא מתחילוני. אני הבנתי שאבוטבול לא שסניק, לא עזרו לו בבחירות האחרונות. כך אני הבנתי. רק רצו לכתוב. אה, הוא שסניק. לא, הוא היה קשור לשס. הוא חרדי קיצוני. הוא חרדי קיצוני. תשמע, החכמים יודעים מה לבחור, הטיפשים בוחרים כרגיל. אבל אני אגיד לך, לפי השיטה של ש"ס בבחירות הקודמות, אם הם אמרו שעדיף לבחור לפיד ולא אמנון יצחק, אז ברור עכשיו מה צריך להחליט. ערב טוב, תהיו בריאים, לילה טוב. רבי חנניה בן עגשי אומר, רוצה הקדוש ברוך הוא זה קודש ישראל להביא כל את הנשמות, שנאמר, אדוני חופש למען צדקו, יגדיל תורו ויאדיר.